לשטרודל הזה אני קוראת שטרודל תימני. למה? בגלל זה. מלאווח, זה הבצק שאני משתמשת בו. לא צריך תכנון מראש, מוציאה מהפריזר 10 דקות והוא כבר כמעט מופשר לגמרי. עד שאני אסיים לחתוך את התפוחים, הוא יפשיר ונוכל לעבוד איתו. לקחתי תפוחים ירוקים חמוצים, קילפתי, ועכשיו אני פשוט חותכת רבעים של תפוחים לפרוסות דקות. סכין שף מקלה עליי את העבודה, תראו באיזה מהירות. לתפוחים אני מוסיפה, הם לא עוברים בישול, אני מוסיפה סוכר, מוסיפה קינמון ומוסיפה קורנפלור, כף קדושה של קורנפלור. התפוחים לא מתבשלים, הם לא מוציאים את הנוזלים שלהם החוצה, זה יקרה כשהם בתוך הבצק. ואז כדי שהוא לא יהיה סמרטוטי, הקורנפלור יהפוך בעצם את כל הנוזלים לרוטב כזה תפוחי קרמלי מתוק ועשיר בריח קינמון. זה יהיה מושלם. ערבוב טוב טוב עד שאני רואה כבר שאין לי גושי קורנפלור על התפוחים. ועכשיו, סיימנו עם המלית, זה הכל. נייר אפייה אקולוגי, אני משתמשת בו כדי להרכיב את המלאווח, בגלל שזה בצק קצת דביק כשהוא מפשיר. תרסיס שמן פעם פותר לי גם את הבעיה הזו. מקלפת. לא צריך פה לרדד. הדבר היחיד שאני עושה זה קצת לתת לבצק צורה של ריבוע. זה הכל. ככה, מותחת בידיים, שמה משהו כמו שתי כפות יפות של מלית התפוחים. היא מתחילה להפריש נוזלים בגלל הסוכר, לא להתרגש. הכל בסדר, מסדרת ומגלגלת לשטרודל. חשוב לשים תפוחים בנדיבות, כי הם מתכווצים באפייה בגלל הנוזלים שהם מוציאים. את הקצוות אני מועכת קצת, צובטת, כדי שכל המיץ של התפוחים יישאר בפנים. דבר אחרון שאני עושה זה נותנת לעדים מקום לצאת, וגם מוסיפה קצת יופי לרולדה, זה חתכים. להגיע ממש עד מלית התפוחים, לפתוח את הבצק. שטרודל מספר 1 כמעט מוכן. לסיום, עוד קצת סוכר, קצת קינמון. וזה נכנס לתנור 180 מעלות, רבע שעה 20 דקות, רק עד השחמה. אני ממשיכה להכין עוד, הכמות של המלית מספיקה לחבילה שלמה של מלאווח. בתנור כבר יש לי שניים שמתבשלים והריח במטבח מטורף. תענוג כל כך מהיר, כל כך טעים, כדור גלידה וניל מלמעלה, ואתם מסודרים עם קינוח פרווה מושלם. אפשר לאפות בתנור. ואפשר לאפות בתנור תנור של סאוטר סאוטר. שניים נכנסים, שניים יוצאים. התנור בתוכנית טורבו, תוכנית שמאפשרת לי לאפות כמה תבניות שאני רוצה, אפייה אחידה. ככה זה נראה, מוכן. רוטב הקרמל קצת נוזל, הכל חם, אני חייבת שתראו פרוסה, זה פשוט מטורף. מי אמר שטרודל תימני ולא קיבל?